וזה למעשה אחים יקרים מה שבונה אותנו ומחזיק אותנו כעם. זו התורה שלנו, ולכן יש לאדם לשמוח שמחה גדולה ועצומה על המציאות הזאת שזכינו לה. א', להיות בניו של מקום, בנים אתם לאדוני אלוהיכם, אהבתי אתכם, אמר השם. ב', על זה שקיבלנו את התורה, שחרבנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. כבר המשלתי על זה פעם משל, שהמשל אומר, תאר לך עצמך שאתה יושב בתוך כיתה, בתוך חדר של 100, 200, 300, 1,000 איש, ובוחרים רק אחד מתוך האלף. מה הסיכוי שלך להיבחר אחד לאלף? ופתאום אותו אחד שעומד למעלה מצביע עליך. הרי אתה תוחז את עצמך התרגשות מטורפת. אחים יקרים, אל תראו את זה כמובן מאליו. יש בעולם היום, נכון להיום, 7 ומשהו מיליארד בני אדם. 7 מיליארד בני אדם. אתם יודעים מה זה 7 מיליארד? לספור את זה? מישהו אמר על סין שיש בה 1.5 מיליארד בני אדם, אז מישהו אמר על סין שאם מישהו יתחיל לספור היום את הסינים, כשהוא יסיים לספור, זה לא יעזור לו, כי עד אז יוולדו עוד כמה מיליונים, אז הוא לא יצליח לסיים. 7 מיליארד בני אדם. תראו לעצמכם רבותיי שיש 7 מיליארד בני אדם, ועכשיו מתוכם צריך לבחור את האנשים שהשם רוצה. מה הסיכוי שלך להיבחר עכשיו מתוך כולם? בא הקדוש ברוך הוא רבותיי, ופתאום אתה רואה מתוך כולם ברור העולם מצביע עליך, אומר לך, אתה בוא הנה. הרי אתה לא תתעלף, אתה תמות. אני. זה הברכה אשר בחר בנו מכל העמים. זה מה שאתה צריך לראות בעיניים שלך. אשר בחר בנו מכל העמים. כל המיליארדים האלה שמצביע עליך. כי בך בחר השם. תחשבו על זה.